Dani, Rina, Nath, onde vocês estavam? Procuramos vocês por toda parte. Já que vocês sumiram, a gente começou o Shinatsu sem vocês. E fizemos muitas coisas. גשם יורד וזה חורף, תל אביב חסומה וגם חיפה. שב ילד שב, אני אומר לך שב, ושנינו נוסעים בדרכי עפר. מביט מבעד לזגוגית, יש לנו ארץ, למה עוד אחת? בחוץ שקיעה של יום שני, ערבים מתפללים כי איזה חג. חבר ממסע כזה בחורף מסתכל בי, רגליו צרות אבל ראשו חכם. שנינו במנוסה, כל פה זז הוא אומר, אתה גם אבא, אתה גם בן אדם. מביט מבעד לזגוגית, עיניים יש לו רגישות, כן כן. מוזר איך האויב עשה, נראה לו אנושי וגם פוחד. יש לי אישה, זאת האמא שלך. ניסה, אולי נגיע עד מחר. אם לא נעד, לא נעד. Peraí. Vocês acham que acabou? Tem muito mais! על הרצפה, על הרצפה, על הרצפה, על הרצפה, על הרצפה. נשבר הקרח המלוכלך. Agora terminaram as fotos, mas saibam que as experiências e o conhecimento adquirido aqui jamais terminarão.